אפשר? רק תגיד לי מתי. מותר? כן. יופי. בעצם הימים האלה מתרחש בלבנון תהליך שהוא מאוד מעניין, לא רק בהקשר הלבנוני, אלא בהקשר הכללי של מעמדה של ישראל באזור. ישראל בעצם מזהירה את לבנון ובאמצעות האמריקנים, אבל גם אזהרות מופנות לאמריקנים עצמם, שתהליך ההשתקמות של חיזבאללה בלבנון הוא כל כך מתקדם, הוא כל כך מסכן את מדינת ישראל ואת תושבי הצפון, שישראל חייבת להגביר את הפעילות שלה, ואנחנו רואים בימים האחרונים פעילות הרבה יותר מוגברת מאשר בשנה האחרונה. אני רוצה להזכיר לכולם, הסכם הפסקת האש נחתם לפני שנה, בנובמבר 24, ומאז ישראל הרגה, נדמה לי 330 מחבלים, ופגעה בהרבה יעדים של חיזבאללה בחלקים שונים של לבנון, אבל עכשיו ישראל נאלצת לפעול בהיקפים יותר גדולים, היא גם מפנה אזורים, הדובר צה"ל בערבית מדבר על אזורים מסוימים שצריך לפנות כי ישראל תפגע בהם, אבל בעיקר ישראל שולחת שדר לאמריקנים ובאמצעותם ללבנונים, שאם ממשלת לבנון וצבא לבנון שפועלים בכיוון הנכון ופועלים עם רצון טוב, אבל מפחדים להתעמת עם חיזבאללה מטעמים מובנים, מחשש של התפרצותה של מלחמת אזרחים, אם הם לא יגבירו את הפעילות, ישראל תיאלץ להגביר עוד יותר, מעבר למה שקורה עכשיו ממילא, את הפעילות שלה בלבנון. אבל אני רוצה לשבץ את זה בהקשר הרבה יותר רחב. אחת הבעיות, אם לא הקשה ביותר, ערב ה-7 באוקטובר 23, הייתה שלישראל הייתה גישה של הכלה. וזה היה מקובל על הצבא ועל קהילת המודיעין ועל הממשלה ועל האופוזיציה. מי שהיום מתהדר בטענה שהוא חשב אחרת, יש רק מעטים שחשבו אחרת באותם ימים. וכל העניין היה למה להגיע למלחמה. אנחנו רוצים לאורך זמן לקיים מצב שבו אנחנו מרווחים בין המלחמות הגדולות. אנחנו מנסים שהתפרצויות אלימות תבונה לעתים רחוקות ככל האפשר. עכשיו, הדוקטרינה הזאת נכונה מאוד לגבי התעצמות של צבאות סדירים. אומרת לעצמה ישראל כבר משנות ה-50, אכן בעולם הערבי יש התעצמות של הצבאות, אבל אנחנו מנצלים את הזמן יותר טוב גם בהכנות הצבאיות, ועוד יותר חשוב, בזמן שעובר בין מלחמה למלחמה, אנחנו בונים חברה, מחזקים כלכלה, יוצרים תרבות יותר פלורליסטית, שירותי רפואה יותר מתקדמים, מדע יותר פורץ דרך. כלומר, הסיבה שבשבילה ישראלים קמים בבוקר, בניגוד לפלסטינים, זה לבנות משהו, זה לבנות חברה. ולכן, ככל שיש לנו תקופה ארוכה יותר שקטה, אנחנו יותר בונים את החברה שלנו, וגם למרות שהצבאות הערביים מתעצמים, אנחנו מתעצמים יותר מהר, אנחנו מנצלים את הזמן יותר טוב, ולכן הפערים גדלים, ואם וכאשר תבוא מלחמה, אנחנו נהיה יותר מוכנים. זה נכון לגבי צבאות סדירים, והיה נכון לפני הרבה זמן, גם לגבי ארגוני גרילה וג'יהאדיסטים וטרוריסטים, משום שהנזק שהם יכלו לגרום זה לזרוק רימון, לשים מוקש, באמת דברים משניים. היום כאשר אפילו התימנים מסוגלים לשגר טילים בליסטיים למרחקים של מעל 1,000 קילומטר, היום כאשר כל אחד יכול אצלו בבית לבנות רקטה בסיסית שתפגע בעיר הסמוכה לגבול, כאשר אנשים קצת יותר מיומנים יכולים בעזרת הדרכה מאיראן לבנות רקטות למרחקים של מאות קילומטרים וגם לדייק אותן, משום שמה שפעם רק מעצמות היו יכולות, היום יכול כל ארגון טרור. היום זה טעות לחכות ולומר, אנחנו רוצים שלא תהיה מלחמה, אנחנו לא רוצים לקלקל את הצימרים בחגים, אנחנו לא רוצים בכלל להיכנס למסלול שהסלמה יכולה להביא להסלמה עוד יותר גדולה, אנחנו רוצים לחיות את חיינו פחות או יותר בשקט או עם כמה שפחות התפרצויות גדולות, ולכן בוא נכיל. וישראל מול חיזבאללה הייתה במצב אבסורדי שבעצם חיזבאללה הרתיע את ישראל יותר ממה שישראל הרתיע את לבנון.
ישראל בעצם לא קיימה הרבה זמן טיסות מאוישות מעל לבנון, כאשר החיזבאללה הקים אוהל פרובוקטיבי בשטח ישראל, ישראל לא הגיבה, כאשר הוא פעל בלב ישראל, בפארק הירקון, בצומת מגידו, ישראל לא הגיבה, ומלחמת ה-7 באוקטובר, או מלחמת התקומה, תקראו לזה איך שאתם רוצים, יצרה מצב, ולפי דעתי בצדק, של מהפכה בדוקטרינת הביטחון של ישראל. ישראל מבינה היום שהיא חייבת להיות פרואקטיבית, לא ריאקטיבית, מניעתית, לא מגיבה, לא להכיל. ואני מאוד שמח שבחלק גדול מן ההצהרות של הרמטכ"ל, של שר הביטחון, של ראש הממשלה, נאמר בפירוש, אנחנו לא מכילים, אנחנו לא מתכוונים להכיל, אנחנו חייבים, אני קורא לזה תחזוקה אלימה. כלומר, אפשר למצוא לזה שמות יותר יפים, שאנשים באום ירגישו יותר טוב. זה לא משנה, בין ככה איבה כלפי ישראל, בכל הארגונים הבינלאומיים, בתקשורת הבינלאומית, בחלק גדול מאוד מממשלות המערב, אין בעניין הזה צורך הרבה להתייפייף. מדינת ישראל צריכה לקיים תחזוקה אלימה. זאת אומרת, אם יש לברברים משהו, צריך להרוס אותו כי יש להם. כי אם יש להם, זה יופעל נגדנו. וצריך את הדבר הזה למנוע בכוח, וצריך להשתדל שלא יהרגו אזרחים תמימים, אבל אם גם אזרחים תמימים יהרגו, זה מונע מלחמה שבה לאין שיעור יותר אנשים תמימים יהרגו. ועל כן צריך לפעול כנגד זה, כמו שישראל עושה עכשיו בלבנון, כמו שישראל תגביר את הפעולות בלבנון, כמו שאין לה ברירה אלא לעשות ברצועת עזה, וכל השאלה שהיום לגבי הפסקת האש, ברצועת עזה מתמקדת בדבר אחד. האם כאשר, לא אם, אלא כאשר חמאס יבנה את עצמו מחדש, ישראל תוכל להרוג אותם. והאם היא תוכל להשתמש בכלים בינלאומיים שירסנו את מידת ההתעצמות, אבל לא על חשבון היכולת של ישראל לפעול בכוחות עצמה. וכאן יהיה צורך למצוא איזשהו הסדר שיהיה מקובל על טראמפ, שמצד אחד ישמור רצועת עזה לא תתפרץ מלחמה גדולה, ומצד שני יאפשר לישראל גם ברצועת עזה לעשות תחזוקה אלימה, ואני מדגיש את האלימה, לא הרי יוניפיל למשל בלבנון, לא רק שהוא אימפוטנטי לחלוטין ומזיק, אני התנגדתי לו מהיום הראשון בשנת 78 שהארגון הזה קם, אלא בזמן האחרון החצופים של יוניפיל אפילו מעיזים להפיל כטב"ם ישראלי. וצריך לזכור מי יושב שם. יושבים שם שונאי ישראל כמו אירים וספרדים, ומדינה בלתי ידידותית שמזיקה לישראל בכל תחום כמו צרפת, ויושבות שם מדינות, ואין דבר כזה אום. וגם אום הוא גורם עוין, אבל יש גם מדינות עוינות, וכל דבר שהוא אום, או מטעם אום, או בינלאומי, הוא באופן עקרוני אנטי-ישראלי, ולכן צריך למנוע את הבאתו לרצועת עזה, ושהגופים ברצועת עזה, שיהיה אולי צורך בהם, לא יהיו תחת חסות האום. אין בעיה שמועצת הביטחון תעביר החלטה שתיתן להם לגיטימציה, אבל שלאום לא יהיה שום משקל בעניין הזה, וכמובן למנוע אויב מאוד מאוד מסוכן של ישראל, שזה טורקיה. טורקיה יכולה להיות רק אויב של ישראל, אין שום אופציה שהיא תהיה אלא אויב של מדינת ישראל, כמובן שצריך למנוע גם את זה, אבל בעיקר להמשיך להרוג אותם ולהרוס אותם, כי אין עם ברברים שום דרך אחרת. אי אפשר לדבר איתם, אי אפשר גם להרתיע אותם, כי אין להם בעצם שום יעד למעט הריגת יהודים, בשביל זה הם קמים בבוקר. אין להם הצורך, למשל, להבטיח לילדים שלהם חיים יותר טובים. מדובר בברברים, לא רק ברדיקלים ג'יהאדיסטים, אלא בברברים. ועל כן הדרך היחידה זה להרוג אותם. עכשיו, יש ניסיון מאוד מעניין בתחום אחר, וזה מה שקורה ביהודה ושומרון. שם אמנם יש דעת קהל מאוד עוינת, אני רוצה להזכיר ש60% לפי משאלי דעת קהל ערביים בתוך יהודה ושומרון, מזדהים היום ביהודה ושומרון עם מה שעשו לישראל ב7 באוקטובר, ככה שלהעמיד פנים כאילו שמדובר שם בתמימים, או מדובר שם באנשים שאפשר לדבר איתם, בגדול אי אפשר לדבר איתם על הדברים הגדולים, על פשרה היסטורית, אבל אפשר לקיים, וזו הצלחה מאוד גדולה של ישראל,
מצב שבו ישראל פוגעת והורגת ורודפת ומקעקעת את הקבוצה הקטנה של הרדיקלים, כמה אלפי אנשים, בעוד שמיליוני פלסטינים ביהודה ושומרון, שהם עוינים והיו רוצים להביא לחורבן מדינת ישראל, אבל הם לא עושים שום דבר בנידון. ולהפריד בין השניים. מתקיימים חיי יום-יום, למרות קשיים כלכליים גדולים ביהודה ושומרון, בעוד שישראל מביאה חורבן על מחנות הפליטים הרדיקליים, בעיקר בג'נין ובטול כרם, רודפת את הרדיקלים, הורגת אותם במערות עם כלי טייס ועם צלפים, ופורצת דרכים בבולדוזרים בתוך מחנות הפליטים, ומרוקנת חלק ממחנות הפליטים, והורגת למעלה מ-1200 איש בשנים האחרונות, טרוריסטים פעילים שטוב שהרגו אותם, אבל רוב האוכלוסייה לא נפגעת, רוב האוכלוסייה לא מעורבת. דבר אחרון שאני רוצה לצטט בדברים האלה, להעלות בדברים האלה, זה שני אויבים יותר רחוקים, החות'ים ואיראן. לגבי החות'ים, ישראל עדיין לא אמרה את המילה האחרונה, ואם יש בישראל כאלה שאומרים, אוקיי, כרגע לא יורים טילים בליסטיים ולא שולחים כטב"מים כדי לפגוע בישראל, אז אולי ניתן לזירה הזאת לשקוט, אסור. צריך לפגוע אותם, להרוג את המנהיגות שלהם, לחסל, או לפגוע, לחסל לא נצליח לחלוטין, אבל לפגוע קשה באמצעי הייצור שלהם. צריך להבין שאנחנו במלחמה ארוכת שנים עם החות'ים. מדובר כאן באנשים מאוד מאוד רדיקליים, מדובר כאן במה שעלול להפוך להיות הבסיס של כל הרדיקלים המזרח תיכוניים, אחרי שאנחנו מטפלים בלבנון ובעזה ובצורה אחרת גם ביהודה ושומרון, וצריך להמשיך שם מלחמה, ולא רק לפגוע בהם ולהרוג אותם, אלא גם להשפיל אותם. כלומר, לא ליצור מצב שבו הם יוכלו להופיע בעולם הערבי כגיבורים הגדולים שנאבקים בישראל, משום שמזה יכול להתפתח שורש פורה ראש ולענה. זה דבר שממש צריך להיזהר ממנו. לגבי איראן, כרגע הזירה שקטה, אבל ארצות הברית הפעילה מחדש סנקציות, מועצת הביטחון, זאת אומרת האירופאים, חזרו לסנאפבק, איראן נמצאת בקשיים, אבל כמובן לא מתכוונת לוותר לא לפרויקט הגרעין ולא על התמיכה בגורמים רדיקליים שנלחמים נגד ישראל, וישראל לא סיימה את הפעילות שלה באיראן. מה שאפשר לעשות באמצעים חשאיים, בוודאי טוב לעשות כל ימות השנה, בלא הפסקה. איראן היא אויב, מה שרע לאיראן טוב לישראל, טוב לארצות הברית, טוב למדינות ערב, טוב לאירופה, כל מה שרע לאיראן זה דבר טוב לעשותו. וצריך גם להבין שגם אמצעי אכיפה יותר קינטיים, יותר מהסוג שראינו ביוני, אולי לא ברמה הדרמטית שראינו ביוני, אבל קשה מאוד לדעת איך הדברים יתפתחו שם. לא צריך לשלול אותם, לא צריך להוציא אותם מכלל אפשרות. א', הוכחנו שהדבר הזה אפשרי, ב', הוכחנו שהוא אפקטיבי. ג', כל עוד בארצות הברית יושב הנשיא הזה, ולא חס וחלילה הדמוקרטים כפי שהם נראים היום, בהשפעה מאוד מאוד קשה של הפרוגרסיבים שהם אויבי הציביליזציה המערבית, אויבי ארצות הברית, אויבי ישראל, באופן אובייקטיבי, תומכי איראן, תומכי חמאס. הגורמים האלה משפיעים מאוד על הזרם המרכזי של המפלגה הדמוקרטית, אבל יש לישראל 3 שנים שבהן יש סיכוי לזכות בתמיכה אמריקנית, או לפחות באי הפרעה אמריקנית, לפעילות שישראל נאלצת לעשות גם באיראן. כך שאם אני חוזר אל התמונה הכללית, הייתי אומר כך: מדינת ישראל חייבת, כדי למנוע מלחמה גדולה, להיות עסוקה באופן מתמיד במלחמות קטנות. הרעיון הזה שנשב תחת גפנינו ותאנתנו רק יאפשר לשים מוקש מתחת לגפן וטיל מעל התאנה. אין אפשרות בסביבה שבה אנחנו חיים לחיות כך. זה החדשות הרעות. אבל החדשות הטובות, הרוב הגדול של העולם הערבי הוא לא חלק מזה. אנחנו עוסקים היום בגורמים רדיקליים
שהם השוליים של העולם הערבי, הם היותרת, זה מה שנשאר מן המאבק הכלל ערבי נגד ישראל. מצרים לא מעורבת, ירדן לא מעורבת, סעודיה יכולה להתקרב לישראל, יש יחסים טובים עם איחוד האמירויות, עם מרוקו, וכמעט כל המשטרים הערביים רואים ברדיקלים שהם אויבים שלנו, גם אויבים שלהם. ורואים באיראן שהיא אויב שלנו, גם כאויב שלהם. להם לא נוח לומר את הדברים האלה בגלוי, אבל זאת המשמעות. כלומר, החדשות הטובות הן שמדינת ישראל בהדרגה, במהלך עשרות שנים של פעילויות אלימות, של מלחמות קשות, של השפלות, אבל גם של מהלכים דיפלומטיים, השילוב של המרכיבים האלה, למשל בהסכם השלום עם מצרים, הצליחה לצמצם באופן דרמטי את רוחב החזית שלנו במזרח התיכון. אנחנו נאבקים היום מול ציר רדיקלי שנחלש מאוד בשנתיים האחרונות, כאשר הגורמים הלא רדיקליים, הגורמים האחראיים של העולם הערבי, מבינים את הצורך שיש להם בפעולה משותפת עם ישראל, מבינים לא רק את חפיפת האינטרסים, אלא את הצורך לפעול במשותף נגד הגורמים הרדיקליים, וישראל צריכה מצד אחד להבין עד כמה סוג כזה של פעילות יזיק לנו מאוד באותו חלק גדול של דעת הקהל המערבית שנשלט על ידי אנשים שמושפעים על ידי הפרוגרסיבים. כלומר, אנחנו עדיין על כל מעשה טוב נקבל מחאה ונקבל נזיפה מהניו יורק טיימס וה-BBC וה-CNN, וכמובן כל הגורמים הבינלאומיים, האום ובתי המשפט בהאג, ומה שקרה לצערי עם ארגוני זכויות האדם כמו אמנסטי ו-Human Rights Watch, שזה בעצם היום בפועל סייעני טרור בגלל גישתם הרדיקלית, ובעצם אנחנו מצד אחד לסוג כזה של פעילות, אנחנו לאורך זמן נצטרך להיאבק במגמות, בתקשורת, בזירה הבינלאומית של הגורמים שהם עוינים למדינת ישראל, עוינים או לקיומה של המדינה, או לפחות ליכולתה לשמור על ביטחונה ולהגן על עצמה. אבל מצד שני, יותר ויותר הבנה בקרב הגורמים הקובעים במזרח התיכון, וכל עוד אנחנו נמצאים בממשל הנוכחי בארצות הברית, גם בארצות הברית. וישראל עם ארצות הברית יחד הוכיחו, השילוב הזה בין ישראל לבין ארצות הברית הוכיח בשנה האחרונה, שאפשר להפוך את אירופה לשולית, לא זניחה, אבל שולית, יכולה לגרום נזק לישראל. אני עדיין לא בטוח שכל הנזק שאירופה יכולה לגרום לישראל כבר נגרם, אבל לישראל אין אופציה להקשיב לאירופה, כי אם חס וחלילה ישראל תקשיב לאירופאים, מדינת ישראל לא תתקיים, היא לא תהיה מסוגלת להגן על עצמה. והאירופאים, בידיעה שבין כך לא לוקחים אותם ברצינות, אפילו לא מנסים לומר דברים רציניים. הם אומרים את המילים שנשמעות יפה, אבל הם יודעים שבין כך אין לזה שום השפעה, אז אין להם אפילו מוטיבציה להתייחס ברצינות לדברים שהם עצמם אומרים, וכמובן שמדינת ישראל לא יכולה להקשיב למה שהם אומרים. אבל אם יש לנו חוסן פנימי של החברה הישראלית, יכולות צבאיות שנדרשות לפעולה הזאת, נחישות של מקבלי ההחלטות ותמיכה של ארצות הברית, לפחות ברוב הגדול של הפעולות האלה, ישראל יכולה להמשיך ולבסס את מעמדה לא רק המעצמה החשובה ביותר במזרח התיכון, אלא גם כגורם שיכול להגן על עצמו בצורה הרבה יותר אפקטיבית, גם מגורמים רדיקליים, ג'יהאדיסטים, ברברים, כמו שראינו בשנתיים האחרונות, מאשר אי פעם בעבר. אני אשמח אם תוכל להסביר. האסטרטגיה הזאת שאנחנו מיישמים בלבנון, שאתה מקווה שניישם אותה גם בעזה, איך אתה יודע, מי אמר שאנחנו נצליח ליישם אותה לטווח הרחוק? ושל עוד כמה שנים, תתחלף ממשלה, יתחלפו אנשים, קצת תשכח ונחזור למה שהיה לפני. אני חושב שהטראומה של 7 באוקטובר הייתה מאוד עמוקה. אם אתה שואל אותי מה יקרה בעוד 20 שנה, אני לא יודע, כי יש לנו היסטוריה שאחרי 20 שנה שוכחים,
ועוד פעם, הנה, היה לנו לפני 20 שנה את האינתיפאדה השנייה, וערב אוקטובר 23 אנחנו התנהגנו בחוסר אחריות מוחלט, כולל צה"ל, שהיה פשוט בלתי מוכן למלחמה בתחום הזה, ויכולת ההתאוששות שלנו היא מאוד מרשימה, אבל הטראומה עדיין קיימת, כך שאם אני מדבר על השנים הקרובות, אני חושב שיש תמיכה ציבורית מאוד רחבה, יש קונסנזוס מאוד רחב בציבור הישראלי ללכת לכיוון הזה. מה יהיה בעוד 20 שנה? קשה מאוד לדעת. אני חושב שמי שמתנבא על טווחי זמן כאלה, תראה, הדבר היחידי שאני מוכן להגיד לגבי מה יהיה בעוד 20 שנה, זה גם אם לא נהיה מוכנים, נהיה מסוגלים להתאושש אחרי שנתפסנו בלתי מוכנים. זה אני חושב שהוכחנו ב-73, הוכחנו עכשיו ב-7 באוקטובר, אני חושב שגם בעתיד אנחנו יכולים על בסיס עוצמתה של החברה הישראלית, החוסן הלאומי, היכולות הגדולות של צה"ל, את זה אפשר לומר. אבל האם נשכח שוב את הלקח? אני בכלל לא בטוח שזה בלתי אפשרי. אני אגיד לך יותר מזה. אפילו הזיה, כמו מה שראינו לפני 30 שנה, ב-93, 95 וכו', שהנה יבוא שלום. כלומר, לא רק הסדר מדיני כזה או אחר, שזה בהחלט אפשרי, ואני חושב שצריך לחתור אליו, אלא שלום, זאת אומרת, מין מצב כזה שבו אתה לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו על מלחמה. זה לא המזרח התיכון. תראה מה הערבים עושים אחד לשני. עזוב את ישראל. ראה איך הם נוהגים זה בזה. ראה את מלחמות האזרחים שהיו לנו בלבנון ובסוריה ובירדן ובעיראק ובתימן ובאלג'יריה ובסודן ובכל מקום. זה אזור אלים מאוד, שבו מרגע שחדלים לפחד מפניך, אתה חייב לפחד מפניהם. אז אם ככה, אם כל מה שאנחנו עושים זה ריאקטיבי, אז מספיק פעם אחת שהמתקפה שלהם תצליח, וזהו, והפסדנו. לא, לא. תראה, קודם כל, אני בעד פרואקטיבי ולא ריאקטיבי. אמרתי את זה בצורה מפורשת, ואני מאוד שמח שמדינת ישראל הולכת בכיוון הזה. אבל גם אם ריאקטיבי, מדינת ישראל, לא אלמן ישראל, תראה, בסך הכל מדובר במדינה מתקדמת, שיש לה יכולות בלתי רגילות, שמוקפת במדינות שיש להן יכולות מאוד מוגבלות של מדינות לא מפותחות. אני חושב שמדינת ישראל יכולה, אפילו במצבים שהיא לא מוכנה, היא יכולה להתאושש. אני רוצה להזכיר לך, אנחנו התאוששנו במלחמת העצמאות, אם אתה משווה את מה שקרה בסוף 47, ראשית 48, מול מה שקרה מאז מרץ-אפריל 48. אנחנו התאוששנו במלחמת ששת הימים, בעצם 3 שבועות לפני פרוץ מלחמת ששת הימים, צה"ל לא היה מוכן לשום דבר. אנחנו ניצלנו 3 שבועות בצורה מאוד טובה כדי לבנות את עצמנו. במלחמת ההתשה לא היינו מוכנים למתכונת הראשונית של המלחמה, ובחודשים האחרונים הראשונים היינו במצב מאוד קשה. אני רוצה להזכיר לך ספטמבר עד דצמבר 1969, מדינת ישראל בעצם הכריעה את מצרים בחזית התעלה, עד שהיא הפכה לחסרת אונים בחזית התעלה, ורק התערבות ישירה של כוח סובייטי יכול היה להציל את שמי מצרים מפני ישראל, ובסופו של דבר העליונות הצבאית של ישראל כפתה על מצרים את ההסתלקות מן המלחמה בלא לקבל שום דבר מדיני בעל ערך. במלחמת יום הכיפורים, שוב, עד ל-14 באוקטובר ואחרי 14 באוקטובר, אלה שני סיפורים לגמרי שונים. במלחמה האחרונה, 7-8 באוקטובר, מול מה שקרה אחר כך בלבנון, בסוריה, באיראן, אלה שני סיפורים שונים מאוד, ודמוקרטיות לעתים קרובות אינן מוכנות למלחמה. אני רוצה להזכיר לך את ארצות הברית בפרל הרבר, אני רוצה להזכיר לך את בריטניה בעצם ב-39, 40 ו-41, רק ב-42 התחילו להופיע ניצחונות של בריטניה במלחמת העולם השנייה. כך שזה קורה לכל הדמוקרטיות, כי אנחנו תמיד אוהבים לספר לעצמנו את המעשייה, כאילו שהאויב זה אנשים כמותנו, הם רק מדברים שפה אחרת ויש להם דת אחרת. לא.
מדובר לפעמים, לא תמיד, מדובר בברברים, מדובר באנשים שהדבר היחידי שהם רוצים כחיים יותר טובים זה להרוג את הילדים שלנו, ומול המרכיבים הרדיקליים האלה של העולם הערבי, מדינת ישראל נלחמת כבר למעלה מ100 שנים, ואני מניח שהיא גם תמשיך להילחם אליהם ב100 השנים הקרובות. השאלה היא, האם מדינת ישראל תצליח, גם ב100 השנים הקרובות, כמו שהצליחה ב100 השנים האחרונות, להעדיף במאמצים שלה, להקדיש את מירב המשאבים שלה לבניית החברה, כמו שדיברנו קודם לכן, למרות העובדה שהברברים מנסים להרוג אותנו בגבול. ומדי פעם אתה צריך להפנות את עיקר המאמצים להתפרצות גדולה של מלחמה, אבל ברוב הגדול של המקרים אתה יכול להפנות את עיקר המשאבים, את עיקר תשומת הלב, לחלק הקונסטרוקטיבי שבשבילו אנחנו קמים בבוקר. האם בעיניך אנחנו לא תלויים בממשל טראמפ, במובן הזה שאם החיס הזה לא ימשיך, אז אנחנו... כל אחד בעולם, בצד המערבי של המאבק העולמי, תלוי בארצות הברית. בוא נאמר ככה, נאט"ו לא תלויה בארצות הברית. מאוד, יותר מישראל בהרבה מובנים. כן? כך שבוודאי שהסיוע האמריקני מאוד חשוב, בוודאי שיש לו לפעמים מחירים, אבל בדרך כלל מדובר באויבים משותפים, משום שגם ישראל וגם ארצות הברית רואה את הרדיקלים במזרח התיכון כאויביה, למעט אובמה, שאני חושב שהוא בכלל דפורמציה של ארצות הברית, כמו ג'ימי קרטר, ועכשיו לא במקרה הוא תומך בממדני, שהוא אנטי-שמי ואנטי-ישראלי, ובעצם גם אנטי-מערבי, הוא בעצם גם אויב של הציביליזציה המערבית. הוא לכאורה נמצא בתוכה, אבל בעיניי הוא והפרוגרסיבים הם האויב המסוכן ביותר של יכולת הליברלים בציביליזציה המערבית להגן על עצמם מפני הגורמים שמאיימים עליה. למעט המקרה הזה, או מקרים בודדים בארצות הברית, ארצות הברית רואה בישראל נכס. אני אתן לך רק דוגמה אחת. אם ארצות הברית רוצה להוציא את נושאות המטוסים של מן המזרח התיכון, ולהביא אותן לים סין, וזה מקומן בעימות הגלובלי שהוא היום החשוב ביותר בעולם. בתנאים כאלה, ארצות הברית זקוקה להשאיר את המזרח התיכון בידיים של מישהו. וכיוון שישראל היא בלא שום פרופורציה המעצמה החזקה ביותר במזרח התיכון, אי אפשר לעשות את זה בלי ישראל. כמובן שרצוי מאוד שילוב של מצרים, ערב הסעודית, ישראל, איחוד האמירויות וכו', אבל בלי היכולת הצבאית, בלי הקשר העמוק בין ישראל לבין ארצות הברית, אני חושב שאי אפשר להפקיר את המזרח התיכון בידיים של מישהו אחר, שישראל היא לא חלק מן המערך הזה, וחלק מאוד מאוד חשוב מן המערך הזה. כמובן שישראל הרבה יותר תלויה בארצות הברית ממה שארצות הברית תלויה בישראל, אבל זה לא משהו לגמרי חד צדדי, וגם בארצות הברית כאשר נפגעת האהדה, גוברת ההערכה. גם כאשר יש גורמים, כמובן הפרוגרסיביים, אבל לצערי גם חלק מהליברלים וחלק גדול מאמצעי התקשורת, שהופכים להיות לא רק בלתי ידידותיים, אלא לפעמים אפילו אויבים של מדינת ישראל, במקביל ההבנה שיש צורך בשיתוף פעולה עם ישראל, שאתה לא דוחק מעצמה כמו ישראל לפינה. יש אפילו אנשים שאומרים שישראל היא מעצמה גרעינית. אתה לא דוחק מעצמה מהסוג של ישראל לפינה. רעיונות נאלחים כמו זה של סונדר, סנטור יהודי פרוגרסיבי, שצריך להפסיק לחמש את ישראל. זאת אומרת שישראל לא תהיה מסוגלת להגן על עצמה, והוא לא מטומטם מספיק כדי לא לדעת שאויביה רוצים לחסל כל יהודי במדינת ישראל. אבל הוא מופקר וחסר אחריות כמו פרוגרסיב. הוא נאמן למורשתו הפרוגרסיבית. זה גורם שבארצות הברית לא מכתיב את המדיניות. נדמה לי שאפילו לא הדמוקרטים היו בשלטון היום, אני לא בטוח שהם היו יכולים להרשות לעצמם שהמטורללים הפרוגרסיביים יכתיבו להם את המדיניות, כי התוצאות היו מופיעות על פני השטח מיד.
אני רוצה להזכיר לך שכאשר לארצות הברית היה נשיא חלש ועלוב, שלא הבין מה ארצות הברית צריכה לעשות ותמך באויביה, אני מדבר על ג'ימי קרטר, אז באו האיראנים וחטפו את הדיפלומטים האמריקנים, והם החזירו אותם ביום שקרטר יצא מהבית הלבן. כי הם הבינו שעם ארצות הברית האמיתית הם לא יכולים להתמודד, ועם ג'ימי קרטר, שהוא עיוות של ארצות הברית, הם הרשו לעצמם כי הם ידעו שהוא אימפוטנט וטיפש, ולכן הם יכולים להרשות לעצמם לעשות את זה. ישראל וארצות הברית נמצאות בשותפות אסטרטגית מאוד עמוקה עשרות שנים, והאמריקנים גם לא מאמינים יותר, כמו שהאמינו בשנות ה-50 וה-60, שהם צריכים לבחור בין ישראל מצד אחד לבין כל העולם הערבי והמוסלמי מצד שני. הם יודעים היום שזה ישראל ורוב העולם הערבי וחלק גדול של העולם המוסלמי, מול הרדיקלים שמאיימים על אותו חלק של העולם הערבי ועל אותו חלק של העולם המוסלמי. זאת מציאות שונה לחלוטין, ואם אתה מתרחק מהקשקשת של עיתונאים, שבאמת בשנים האחרונות ירדו לרמה כל כך עלובה של ניסיון לעצב את המציאות, ולא מסוגלים בכלל לנסות אפילו בצורה רצינית להבין אותה, ורק עיתונאים מעטים עושים את תפקידם, אבל דעת הקהל מושפעת מן העובדה שעיתונאים מציגים לנו כל מיני פרספקטיביות פרימיטיביות של יחסי החוץ של מדינת ישראל, או בכלל מאזן הכוחות העולמי. מי שבודק את הדברים האלה בצורה קצת יותר רצינית ואחראית, מגיע למסקנות שונות לחלוטין. מה אתה חושב על ממדני ועל הבחירה שלו? אני חושב שזה כל כך רדיקלי שיכול להיות שיהיה בזה תועלת. כמובן שזה נזק, כן? מדובר בעיר היהודית הגדולה בעולם, שבה לבושתי חלק גדול מהיהודים תמכו באנטישמי הנאלח והמסוכן הזה, כן? שהוא ממש קטסטרופה מבחינת ראיית העולם שלו. בגלל שזה כל כך קיצוני, יכול להיות שזה יחלוף יותר מהר. תראה, אנחנו ראינו את האוניברסיטאות האמריקניות הטובות ביותר מדרדרות לטרלול הווקי ברמה כזאת שהיום יותר קשה להם לקיים את זה. הם נחשפו בקלונם, ואנשים שעוד נשארו נורמליים מבינים עד כמה הדבר הזה מסוכן לכל הציביליזציה המערבית, ובעיקר שאותם גורמים פרוגרסיביים הם אויבי הליברליזם. עוד לפני, במובן מסוים, הם בעלי הברית של הפשיזם, כי הם דוחפים אנשים שלא מבינים את העולם מקוטב אחד לקוטב שני. ובמובן מסוים, הפשיסטים והפרוגרסיביים הם אחים תאומים, כי הם מזינים זה את זה באנשים טיפשים במרכז הבמה הפוליטית, שהולכים אל הכתבים, בגלל שאחד הכתבים כל כך מפחיד אותם, הם הולכים אל הקוטב השני. לדעתי, דווקא בגלל ההפרזה הקיצונית, יש סיכוי שנוכל להתמודד עם התופעה הזאת בצורה יותר מוצלחת.